מקסים, הביצועים היו מדהימים. רובי, אתה מנגן מדהים על הפסנתר. ומורן, את ביצעת את השיר שלי, באת אליי, פשוט התענקתי מכל רגע, ותודה רבה מעומק הלב, ממני ומהילדים. עוד משהו להגיד, איך היה לשמוע את השירים פעם ראשונה? מקסים. השירים, כל השירים היו מקסימים, באמת. פשוט מקסים. והנגינה שלך, רובי, תענוג.